זאת הפער, מה שאתם הולכים לראות פה עכשיו זה בעצם מופע של תוכנית עם פרוטכניון. אנחנו כבר עובדים שנתיים בטכניון, מפגשים שבועיים, פתוחים לכולם. אנחנו עושים מפגשים בכל רמות האימפרוב, אין צורך בניסיון מוקדם, פשוט לבוא לנסות, וזה חינם וכיפי. כל זה, תודות לאריה קשת מלשכת הסטודנטים, לשכת דיקן הסטודנטים, ליניב אחרי המעדנים ולניקולאי פה במקק, שעוזרים לנו למצוא מקום ולאפשר לכל זה לקרות. ההופעה תהיה בערך כשעה וחצי, ובקשה קטנה רק לחבות פלאפונים כדי לא להפריע למהלך ההופעה, כי אנחנו לא יכולים לדעת מה יקרה. ועכשיו שכולם חיבו פלאפונים, כולם יודעים בדיוק לאן הם הגיעו, בואו נקרא לחבר'ה של אימפרוב טכניון פנימה! המופע שאתם הולכים לראות היום הוא מאולתר לגמרי, אז אנחנו לא יודעים מה הולך לקרות כאן, כל מה שאנחנו יודעים זה הדף הזה שלא מכיל הרבה מידע, שהוא אומר איזה משחקים אנחנו הולכים לעשות ומי הולך להשתתף בהם. אז כל מה שאנחנו הולכים לעשות, הכל יהיה מאולתר מהראש בעזרה שלכם, אוקיי? אז אתם חלק מאוד משמעותי מהמופע הזה, ואנחנו נצטרך מכם השראה למה שהולך לקרות כאן, ומדי פעם גם אנחנו נצטרך מתנדבים שיעזרו לנו בכמה דברים. אל תדאגו, לא נכריח אף אחד להתנדב, אבל זה כיף. ואנחנו לא נבקש מכם לעשות דברים יותר מדי מסובכים. זהו, אוקיי. אז ההשראה שאנחנו נבקש מכם יהיה פשוט, ניתן לכם איזושהי קטגוריה, ונבקש מכם לזרוק לנו דברים לאוויר, ואנחנו נבחר מהם משהו ונשתמש בו. אז בואו נתאמן קצת, סבבה? אז אני עכשיו אבקש מכם קטגוריה, ואני רוצה שכל אחד שיושב כאן יצעק משהו, סבבה? הדבר הראשון שעולה לו לראש. בסדר? תזרקו לי, מה הדבר האחרון שאכלתם היום? פיצה! מעולה, מעולה, ואז היינו בוחרים משהו ומאלתרים את זה. תזרקו לי איזשהו חפץ. מעולה. תזרקו לי משהו שאתם אוהבים לעשות. אוקיי, אז אתם אחלה קל, נחל כפיים לכם. וכמו שאמרתי, מדי פעם אנחנו נצטרך מתנדבים, ואז אנחנו פשוט נבקש, נגיד לכם, ותרימו יד מי שרוצה, ואנחנו ניקח אתכם. זה התפקיד שלכם הערב, אוקיי? והוא מאוד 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 חשוב. אפשר להתחיל? כן, אז אנחנו נתחיל, ולמשחק הראשון אני צריכה את אביגיל, אורון וערן. טוב, אז כאן נשמע, לפני שאני מסבירה על המשחק, אני צריכה שתעזרו לי דקה. תנו לי מספר בין 1 ל-3. 2. מספר בין 4 ל-7. 4. 7. 4 היה יותר חזק פה, אז יש לי 2, יש לי 4. ותנו לי מספר בין 14 ל-18. 17. 2, 4, 17. אז מה שאנחנו הולכים לשחק זה משחק שנקרא סצנה באין מילים, שבו כל אחד מהמשתתפים שלנו יקבל מספר מוגבל של מילים שמותר לו להשתמש כל פעם. הוא יכול לחזור על זה אחר כך, אבל במשפט מותר להגיד רק למספר שנתתם. אז אביגיל שלנו הולכת להגיד 17 מילים, ערן הולך להגיד 2 מילים, ואורן הולך להגיד 4 מילים כל פעם. והדבר האחרון שאני צריכה מכם זה תנו לי מקום, לא גיאוגרפי. ים. מסעדת יוחה. מטבח. מטבח. אז כמה מילים אתה יכול להגיד? 2. 17. מצוין. מטבח. קדימה. אני רעב. למה נראה לך שזה מעניין אותי? אני רוצה שתפסיק להתלונן ותתחיל לחתוך ירקות, אוקיי? אתה סתם חייל עלוב. עתודאי. בסדר, ג'ודית. אני מהנדס.
אתה לא מבין שלאף אחד לא אכפת מה עשית לפני? מה שחשוב עכשיו זה שיש לך פה קרש חיתוך. הנה, פתור. הוא צודק, זה באמת טוב. מה זה? עכשיו, אתה הולך החוצה, חושב על מה שעשית, חושב עוד קצת, חושב, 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 ובא להתנצל. טוב, נו. עזוב, עזוב. עזור לי. אבל, טוב. מה אתה עושה? למה נראה לך שאתה יכול פשוט לבוא, ללטף לי את הקרש חיתוך, ולהגיד שזאת עבודה? נראה לך? זה נעים. אני אחסוך אותך. עכשיו. טוב, תרגע. טוב, תרגע. אני אחתוך אותך. אה! אתה מטורף? מה, את משוגעת? יש לי כמה חוקים במטבח הזה. ואני את הבכירה הראשית, אז כדאי שתקשיבו לי, כי זה התפקיד הכי חשוב פה בצבא. שלי יותר חשוב, מנהל. לא באמת. אני מנהל טוב מאוד. טוב מאוד. אני מנהל טוב מאוד. אני בטוח. טוב, עכשיו שניכם קפצו לי. אני רוצה ששניכם תשבו על ארבע. תתחילו לחשוב טוב טוב טוב. למה באתם? עוד טוב. למשחק הבא אני רוצה את נסטיה, אייל, אלכסי ולייזר ועוד שני מנדבים מהקהל. אתם לא תצטרכו להגיד שום דבר, אוקיי? רק לעשות כמה תנועות. כן, בוא, ועוד מישהו. הבחור שם. כן, בוא. איך קוראים לך? ליאור. ו? שמעון. שמעון וליאור, ברוכים הבאים אלינו. אוקיי, משחק הזה נקרא שירותרון. במהלך המשחק הזה, אייל ונסטיה הולכים כל אחד מהם להנחות שירותרון בתוכניות אחרות בטלוויזיה, שאני הולכת לראות ככה באמצע הלילה בכיף שלהם. אבל הם לא סתם הולכים להנחות את זה, אלא זה משחק ניחוש. תוך כדי שהם מנחים, הם צריכים גם לנחש איזה פרס מתרימים בשירותרון הזה שהם מנחים. והפרס הזה יהיה פרס שאנחנו נחליט עליו כשהם יעזבו, ונעזור להם לנחש אותו. איך הם ידעו לנחש אותו? אז לייזר וליאור, בואו נראה שנייה את העמדה על זה, אז אתם עומדים באמצע, ולייזר וליאור בואו תעמדו כאן בצד. שמעון. ואלכסי, בואו תעמדו פה בצד. אז כל פעם שאייל מדבר, אז החבר'ה שלו כאן, צריכים להעביר לו בפנטומימה את הפרס שמתרימים, שהוא יהיה מורכב משם עצם ושם תואר. אחרי שהם מסיימים להעביר לו את השם עצם, הוא ינחש אותו כמו שצריך, הם יתחילו להעביר לו את השם תואר. בסדר? וכנע לגבי נסטיה. כל פעם שהיא מדברת, החבר'ה פה מעבירים לה את מה שהיא צריכה לנחש בפנטומימה. אז להתראות לכם. אוקיי. מה החבר'ה כאן צריכים להעביר? תנו לי איזשהו שם עצם. לבלב, מנהל, ינשוק, גלשן, קוקי, עורב, שווארמה. צריכים להעביר שווארמה. ותנו לי כאן איזשהו שם עצם. בודם. אוזן. איך? אופניים. צ'ינצ'ילה. איזיקית. זה יהיה ממש קשה, מה? קמטן. לבור. בכל הזמן. מה? קמטן. קמטן.
טוב, מקסימום הם לא יצליחו. אנחנו אוהבים להיכשל כאן. אוקיי, עכשיו, וואו, זה יהיה ממש קשה. בסדר. שם תואר. תנו לי שם תואר לכאן, זה לא צריך להיות קשור בשום צורה לשם. לא, אין אקסי, אלאדין. מוזר. מלכותי. מתוחכמת. מלכותי. אוקיי? אז אתם אומרים שווארמה מלכותית? ושם תואר לכאן? רדיו אקטיבי. מתוחכם. איך? מתודאי. מפנה. שיכור. שיכור. אוקיי? אז קמטן שיכור ושווארמה מלכותית, בסדר? אפשר שמישהו מהקרוב לדלת יקרא להם? אוקיי. יש לכם פה תפקיד מאוד מאוד חשוב. בזמן שהם מנחשים, אתם צריכים לעזור להם להבין אם הם הצליחו או לא. אז כל פעם שהם בכיוון, אתם עושים ככה. בואו נתאמן על זה שנייה. כל פעם שהם לא בכיוון או שהם מתרחקים, אתם עושים להם... אוקיי, ואם הם הצליחו לנחש, אז אתם מוחאים להם כפיים. בסדר גמור. נתחיל. אתם יודעים מה אתם עושים? בערך? אתם יודעים מה אתם עושים? אוקיי. אז בואו נתחיל. וואי, שלוש בלילה, אין מה לראות בטלוויזיה חוץ מהשירותרומים הגרועים האלה. בואו נראה מה יש בערוץ 2. שלום לכם, ביותר ורבותיי, והיום אנחנו הולכים לדבר על הדבר הכי חשוב ביותר. כולנו יודעים שסוסים קטנים, במיוחד חדי קרת, זה חיה מאוד מאוד עדינה. ולכן אנחנו חושבים שצריך לתרום להם כדי שהם לא יבלו מגני ברכיים. ואנחנו מאמינים שהאנשים הראשונים שמאמינים את הערכה של הדבר הזה יקבלו סביבון. שלא יהיה לכם פרווס צעצוע באמבטיה. ואתם עובדים שכל מה שאתם רוצים זה לשתות קצת דם. אז אנחנו נפגע לפתור לכם את הבעיות. אנחנו נתאים לכל ארבד איזה פרווזון צעצוע שיוכל להתקלח באותו. אוקיי, מה עושים לי באוזנייה? שעוד ארבד קיבל ברווזון לילה. ערוץ 2. ונפל. זה היה מאוד רגע עצוב. ואנחנו חושבים שחזרנו אליכם. זה היה רגע מאוד עצוב. ולכן אנחנו חושבים שאנחנו חייבים לתרום את זה. ואנשים, אתם צריכים להירתם. כי הסביבון, הצצפה, כל הקשת, פשוט מדהים, כמו אחת קרן. ואם הוא רעב, אז הוא יכול לאכול שווארמה. יש פה תולעים שמנסים לעלות עליי.
חשובות, ולכן אנחנו מאמינים שהמטרה היא להצביע. או שצריך להתכופף, להתפלל. אנחנו כולנו נתאסלם בשבילה. וכולנו מאמינים שצריכים להיות מאוד מאוד גבוהים, כמו בדרכם, בעילה לגובה. ערוץ אחד. אוקיי, מתקפת הנחשים. מסרים להופיע שמתקפת הנחשים נגמרה. או שהיא לא נגמרה, היא ממשיכה להשאיר את האור עליי. כלבי ים, מה זה? אתם יודעים אתם מה קרה פה? מה קורה לאולפן שלי? ערוץ 2! ממש מעניין, גם שבתרום בערוץ 1? כן, חזרנו אליכם. טוב, אז בשביל חדי קרן אנחנו חושבים ככה. אנחנו מאוד שמחים שתרמתם לנו, כי אנחנו מאמינים שכולנו אכלנו שווארמה. והיא צריכה להיות מאוד ריצה. ובמקרה, ואם מישהו ימות, או למשל חד קרן יקרה לו משהו, אז הוא צריך שיהיה לו מגיני ברכיים. אוקיי, תודה רבה. זה ניסיון מרשים מאוד. קיבלתם 100 על מאמץ. בואו תדעו לנו ניחוש אחרות. זה לא היה קמטן, זה היה כמעט קמטן, אתה התבלבלת בין זה, לא ראשי אותו! זה היה כמעט נחש. מה זה היה? טוב, בסדר, זה היה נגרוע. טוב, זה לא היה, זה היה שבר ממה. או רוצחת, או נסגדת. נסגדת? מה עוד? אני יכול לנחש במקומה? כן. אגדית? אולי? לא אגדית. לא, אלוהית אולי, מה שהתאפשר? אוקיי. אז זה היה שווארמה מלכותית וקמטן שיקור. פשוט לא הייתי מצליח לשנייה. כמעט הייתי שם. תודה רבה, תודה רבה. אני צריכה את אלדן, דניאל, איתי וליאור. אלדד ודניאל הולכים לעשות סצנה מסרט זר, בשפה שאנחנו לא מכירים. ליאור ואיתי הולכים לדובב אותם, כיוון שזו שפה שאנחנו לא מכירים, אז איך לזה אנחנו אומרים להבין מה הם אומרים. אז ליאור, אם את יכולה לך לצד השני, ליאור, אתה מדובב את אלדן, ואיתי אתה מדובב את דניאל, אז אם אתה יכול קצת לעמוד יותר בצד גם כן. אז אתם בעצם מדברים בג'יבריש, בסגנון שישמע כמו השפה פה שייתנו לכם, וכל משפט שהם יגידו, המדובבים שלהם ידברו, שזה מאוד פשוט. אז אני צריכה איזושהי שפה. בינארית. לא רק עד אפס אחד. אני שמעתי בורמזית וזה מצא חן בעיניי. אין לי מושג איך לקבל את המשפט, אז אתם לא יכולים לקבל את זה. ומה השם של הסרט הבורמזי שאנחנו הולכים לראות? תכלליות לאור ירח. בשוארמה. תכלליות לאור ירח. אני גם רומנטי. אנחנו הולכים לראות את הסרט המדהים בנוגע הלב, תכלליות לאור ירח, בשפה הפורמזית. בהצלחה. איזה רומנטי. יו. יו, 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 יו. אתה לא רוצה להתחתן איתי? איבו לי, יו, אני גם לא נגיעתי כזה, בלום, בלום. שמע, רומנטי והכל, אבל אתה רואה כשאתה מדבר. בבום, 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 יו, יו, פו. לב שלי פה כל כך חזק שאני לא מצליח לראות כבר. איזה מרגלית זה מרגלית! לא, תמשיך לראות את המהות שלי.
כמו בפעם הראשונה שלנו. כמו בפעם הראשונה, נלך ביחד עכשיו ליער הגפליליות. צ'אורים! תעצור. לא תסבלג לארטיגל. לינגלם? הגענו. זה המקום שבו רקעת את ריקוד החיזור כשאת ראית אותי לראשונה. אתה זוכר? יו יו יו! יו! באמת שסתם לא קיבלו אותך לרוקדים עם כוכבים. תודה רבה! עם האנשים שמאחורה, ואז האנשים שמאחורה ממשיכים אותה סצנה בדיוק, בדיוק מאותו מקום שהפסקנו בו. ככה זה עובד. בשביל שהם... אתה לא מכיר את זה? כן, נגיד אני צריכת להם, הם עושים איזושהי סצנה ואני צריכת להם סוויץ' והם ממשיכים לעשות איזושהי סצנה ואז אני צריכת צ'יינג' והם פשוט ממשיכים את אותה סצנה בדיוק, אוקיי? טוב. אז בואו ניתן להם בתור השראה איזשהו מקצוע. פעילי שלום. פעילי שלום. אני לא בטוחה שזה מקצוע, אבל זה אחלה השראה. מקצוע התנדבותי. כסף פתוח איתו. אוקיי, תשמעו את זה להמשך, אל תדאגו, יהיה עוד. פעילי שלום? בסדר? בסדר? נסענו עד לפה יצאת שנייה. כדי להביא שלום, שלום, פריבט, פריבט. לא חוטפה עם כל המלחמות האלה. נכון, זה מספיק, ועלה. כמה אפשר? למה אפשר? פשוט? פשוט, פשוט לאהוב? מה הבעיה של אנשים במדינה הזאת, תגיד לי? אתה צודק לגמרי. אני לא מבין, רק הוא יפציץ כל הזמן. זה צ'אפקות. ברברים. אני אומר לך, גול נפש, פשוט באמת. הנה תראה איזה פרח יפה! נכון! סוויץ'! נכון, בלייט! זה היה פרח מדהים, ואתה הרסת אותו! זה מה שאני חושב עליך! זה כלב מחיים, בלייט! פרח לפעמים נהרס! אנחנו יכולים להיות כמו רוסיה וגרמניה, או אנחנו יכולים
להיות ברוסיה עם רוסיה. אתה לא מתבייש? אז תראי. להציע לי הסכמי גרמניה פה, כשאחרי שעשית לי פה פנס בעין? לא, בלעד, זה מטאפורה. אתה קטיגות חזר תרבות. מה אתה קטיגות חזר תרבות, בלעד? אתה יודע מה אני מלך הפפורס, אתה קוף. לקחו כאן בננה, לקחו כאן בננה. אני לא הולך לאכול בננה, אתה מבין? אתה לא תגיד לי מה לעשות, בוא נדפקת לי פה מכות, עכשיו אתה רוצה שלשלוח אותי לאפריקה? סוויץ! כן, נגניב, נגניב! אתה בכלל לא מדבר את רוסית, מה את עושה פה? אתה דוקטור בכלל? מה נראה לך שאתה בא לכאן? אני כשלום רוסי, אנחנו נעשה לך מסנון עם קרים! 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 קרים אתה רוצה לעשות לי? מה נראה לך? בוא נדבר על זה בחוצה, יודע מה? בוא עכשיו נדבר על זה! תודה רבה! אז במשחק הבא אני צריכה את נופר, דניאל ונסטיה. אז נופר, דניאל ונסטיה הולכים לשחק את משחק שאני מאוד אוהבת, שנקרא אוצר מילים של שתי שורות. בהם נסטיה ודניאל יכולים להגיד רק שתי שורות, כל אחד מהן. ונופר יכול לדבר כמה שבא לה, כביכול. כדי שזה יעבוד, אנחנו צריכים לדעת מה השורות של דניאל ונסטיה, ובשביל זה שוב אני צריכה אתכם, ייי! אז תנו לי בבקשה משפטים כלליים כאלה. יש לך אש. יש לך אש, אוקיי. וואלה, החכמתי. יש לך אש? וואלה, החכמתי. עוד שניים? אני שותה מזה לאכול סושי. ספציפי מדי, תנה לי יותר. אתה קוסם, חברים. אני לא בקטע שלך, ו... אני אלרגי. אני לא בקטע שלך, אני אלרגי. מה המשפטים שלך? וואלה, החכמתי. אה, תחייפי. אין פה להתבלבל. וואלה, החכמתי, אני אלרגי. וואלה, החכמתי, אני אלרגי. יש לך אש, זה משהו לא בקטע שלך. אני לא בקטע שלך. אני לא בקטע שלך. אפשר שוב? כן. יש לך אש, ואני לא בקטע שלך. וואלה, החכמתי, אני אלרגי. מצוין. וכדי שהם ידעו מה הם הולכים לעשות, תנו לי איזושהי בעיה יומיומית נורא מסובכת, למשל, נגמר לכם השוקו בדיוק. לעשות שום דבר. תסגור את חודרנית. בבקשה, בבקשה. נכנס לך משהו לעין. נכנס לך משהו לעין. אימא שלי אמרה לי לפני 50 שנה
שיום אחד אני אגיע למצב כזה, היא אמרה לי יום אחד יתקע לך משהו בעין ואת תצטרכי עזרה, ולכן אני נותנת לך מכתב ותפתחי אותו רק בעת הצורך. תשלחש. הנה המכתב. אוקיי, בוא נפתח אותו. וואלה, החכמתי? עובד? יש פה פלאג, מחברים את זה, אני לא יודע, אז נתתי את זה על הסבר. בוא נבדוק.
וואי, מאמי, מה זה? הפכת לקרפד? מה זה? יואל, אתה לא נשכב בלילה עכשיו, מה זה? תעזור לי! לא מגיע בזה, אני לא מגיע בקרפדים. תעזור לי! מה תעזור? אתה רוצה שיהיה לך אישה קרפד? לא בסדר, יאללה. טוב, תדווחי למה אני אעשה לפחות אותך. תדווחי שוב לעז. לא עז. לא, אני מתבלבל עם הלחץ, לא מצליח. לא, אתה רוצה אישה עז? תדווחי לאשת סוס. לא, לא מחלתי סוס, יאללה, אנא. טוב, תחזרי לי עוד שפרה. אמי, איך היה? בחרה אחורה שאתה עושה לי שטויות כאלה. כל האקזיונל של הגיאוגרפיק הזה מבלבל את המוח. אוקיי, הדקה שלכם נגמרה. אבל אני חושבת שזה היה ממש ארוך מדי. הייתם יכולים לעשות את אותו דבר בנגיד חצי מהזמן. אז תעשו את אותה סצנה ב-30 שניות, בסדר? אותה סצנה 30 שניות, לך. מה בטרס לשרמית? מה זה, זה עובד? לא יודע, זה חבר, לא יודע, אני מוזר. בוא ננסה. מה זה, יאללה. איך סמאמי, הפכת לקרפד, מה זה? מה זה, לא נוגע. תעזור לי, אתה לא יודע. אתה רוצה איש הקרפד? לא, איך אני אשכב לך בלילה. אז תעזור לי. בסדר. תבחי, עז. וואי, שיט, מה עשיתי? לא, אתה רוצה איש העז? אני לא מבין. תבחי, עש זוז. נו, תעזור לי, אתה רוצה לתבחי לשפרה. אה, מה נראה? תגיד לי, אני אמרה! מה בטרס של רוסו? מה בטרס של רוסו? בוא נשכח פה, דם, אז אסת. אשת סוס. אשת סוס, ספרה. או, מאמי. כלים. בסדר, רגע, אני אקח את הכלים, בסדר.
בסדר, כנס, כנס, כנס. האוטו פה באמצע פתאום, אני לא יודע. אוקיי, רגע, רגע. אתה ישבת באוטו, חביבי. כנס, כנס, כנס. תפעיל את הרדיו, נראה לי ברדיו יש עכשיו... אנקונדה. מה קרה אנקונדה הזאת? אתה לא בא לסימני חולשה, אתה בא ואומר לו, וואלה, איזה סתימה, וואלה, תוסמוס, אתה אומר, אז אתה נותן לה. צ'ינצ'ילה. צ'ינצ'ילה בכל הבנה, אתה יודע. שמת צ'ינצ'ילה, נכון? ואם היא אלרגית לצ'ינצ'ילה? אז... ואני חג. ארנב. מה ארנב? ידוע שיש לנו רק צ'ינצ'ילות ועזים בכפר. אין ארנבים. מוחמד. רגע, רגע, אתה חייל מסע, לא? איך קוראים לך? אני עכשיו... אש. אש! איך קוראים לך? אברהים. אתה עכשיו מוחמד? מה? מה? בסדר. אוקיי, הקטע הבא לאביגיל, יוחאי, איליה, ערן, ניצן ואורון. ואני צריכה מתנדב מהקהל שמוכן לספר לנו קצת על עצמו. אני אשאל אתכם שאלות, אבל אני חושב שתהיו מוכנים לשתף קצת בדברים, ואנחנו נשתמש במה שאתם מספרים בתור השראה למה שאנחנו הולכים לעשות. כל מה שצריך לדבר איתי, אני בן אדם נחמד, נורא נחמד לדבר איתי. כן, בואו. שלום. אני יפה, איך אמיר? כן. אמיר, כפיים לאמיר! אמיר, תספר לי קצת על השנה האחרונה בחיים שלך. קרה לך, מה היא? התפטרתי מהשתי עבודות שעבדתי בהן. אבל! אני מתפטר משתי עבודות שעבדת בהן, כן. למה? כי נכנסתי לסמסטר האחרון בתואר. או, מזל טוב, אוקיי. מה למדת? כימיה. ומה אתה עושה עכשיו? מחכה לגיוס. אוקיי. טוב. מה היו העבודות האלה? הייתי יו"ר ועד כימיה, ועד אצלנו בטכניון. אוקיי. ועוזר מחקר של פרופסור פול. עוזר מחקר ויו"ר ועד כימיה. אוקיי. אהבת את העבודות האלה? כן. למה? זה היה מעניין וזה עזר לסטודנטים. זה עזר לסטודנטים. אחד מעניין, אחד עזר לסטודנטים. אוקיי. עשית גם דברים חוץ מלימודים ולעבוד בשנה האחרונה? שוב הבא, זה גם חשוב. אוקיי. נולדת שם? כן. אוקיי. מה אתה חושב על המושב? אחלה מקום שבעולם. אחלה מקום שבעולם. המקום היחיד בארץ עם בופלו. המקום היחיד בארץ עם בופלו. יש לך אישי בבופלו? שלום שלום. שלום שלום. יש לו שם? לא, כאילו, חווה של בופלו. יש לך איש הרבה כאלה. מה עושים איתם שם? זה כמו רפת. זה כמו רפת של בופלו. אבל למה? כי חלב בופלו זה מאוד בריא. כי חלב בופלו. אנשים אוהבים בופלו. אנשים אוהבים בופלו. תבואו למושב פיצה. אוקיי, תודה רבה. זאת ההשראה שלכם. כל מה שעלה פה עכשיו.
יואו, אין מה לעשות בביצרון הזה. בוס, בוא נלך למקומות אחרים בארץ. למה אנחנו רק פה? טוב, נו, יואו. אבל צריך להמציא משחק אחר, נו. זה בריא, זה בריא. בוא נלך לצפון. מה נפתח פה איזה פעם? מה נעשה בצפון? לא יודע. נראה מקומות חדשים, כל החיים היית תקוע באחרון הזה. טוב, ברוך הבא לעיזבון. או, איזה יופי. המקום היחיד בארץ שיש בו יאקים. בו יאק. מכיר, זה היאק שלנו, שמואל. וואי, יאק. מה קורה, אחי? שנייה רגע, זקת חליבה. אז אתמול הלכתי לעשות קניות, כפיים. ואחרי זה גייסתי את כרטיס אשראי. ואז חזרתי הביתה כי אני צריכה לגייס צמיד, כי מחר אני חוזרת לצבא. מה? לעשות צבא? למה לעשות צבא? כולם בוגדים שמה! אבל אתה צריך להבין, כאילו... אני מוצאת שם בחורים! אפשר איזה פשקטן? תודה רבה. איזה מין בחורים את רוצה שם? גבוהים? חסונים? או ששם לי נשק ביד? עכשיו שאני חושבת על זה, הנשק הזה באמת נשמע טוב. לך אין נשק? לא, רק הבופלו שלי. הבופלו? בטח, רוכב על הכל. הבן שלי כזה מוצלח, תפטר כבר משלוש עבודת השבוע. מה היה אבי שלך עשה השבוע? את לא מבינה. מה? הוא התפטר מארבע עבודות רק השבוע. היום בבוקר הוא התפטר מארבע עבודות. הבן שלי, הוא התגרש משתי נשים השנה. יואבי שלי, הוא זרק חמש נשים בדייט בערב אחד. זה יפה, זה ממש יפה. רגע. יואבי! יואבי! מה קורה, יואבי שלי? מה קורה? תמכור איזה סודות גרעין לאיראן או משהו, אני צריכה לך לקרוא פה. שלום! מה אתה עושה? בשביל מה אני מעסיק אותך פה? רציתי לבדוק את רמת החומציות של ה... מעניין, מה? של החומצה. מה, ואיך אתה בודק את זה בבטן שלך ככה מדהים? זה... שאני אלמד את זה רק בשיעור הבא, אבל אני חושב שכאילו... זה לא כזה חומצי, צריך להוסיף עוד קצת. זה טוב? אפשר לנסות? אבל זה מה זה טוב? שמע, מה אל תספר, כי זה פרופסור במעמדי, זה לא... הוא בחר זה, בונה. היית מאמינה שעושים איזה חומר רדיו-אקטיבי? הלכות על פרס הנובל, יא! איך היית על התגלית המדהימה, יא! אז ככה... בכלל לא שתיתי את החומצה, אני... פשוט... יא! היה לי כזה... ממדים. הממדים, יא, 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 יא. חומציות שבודקת חומציות. יא. אמר, נכנסתי לטרימסטר שלישי, אני צריכה שתוציא, שתצא משתי העבודות שלך ותטפל בי. וואי. אני לא יכולה. שנייה, רגע. תתפטר עכשיו.
כן, אפשר את ראש הממשלה בבקשה? תגידו שאני מתפטר! זה אחד. לא! כן, אפשר? אפשר לדבר עם מיכלי הקטנה בבקשה? אז תגידי לה שאני מתפטר! כפויי טובה. כפה, עליך, אני יודע איך אותך. אני פה בשבילך. ועכשיו, איך תטפל בי? בלי עבודה, בלי פרנסה. יוסי, חשבתי על זה הרבה בזמן האחרון. נראה לי אני משחק כדורגל לא נכון. כל הזמן, 15 שנים אני כזה בא, אני בא לכדור ככה. רובי, רק שאתה יודע שעכשיו גילית לי את אמריקה, גילית לי, כי אני כל הזמן בא לכדור ועושה לו ככה. ולא קורה שום דבר, תראה, אני מרים, מפיל והוא נופל. אבל יש לך טכניקה מדהימה תוך כדי. ממש? כן. מה זה? איזה תנועת אגן מושלמת. וואי, הלוואי עליי תנועת אגן כזאת. בוא תנסה, רובי, בחייאת זה לא קשה. תחזיק. רובי, הכדור פה. אתה רואה? אצלי זה הכל עקום. רגע, אבל אתה צריך לעשות את החלק האחרון של להפיל. תסתכל, אני מפיל את זה בצורה כזאת. מאוד מרשים. רובי. נראה לי פצעתי את עצמי תוך כדי. רובי, בחייאת, נו בחייאת, איך תהיה שומר? מפקד, אני לא בנוי לזה. אני לא מתי כימיה. מה אני עושה עם כימיה בצבא? תחשוב שיש לך שתי חומרים, אוקיי? אבץ וחומצה, אוקיי? תראה מה אבץ, תראה! למה אבץ רע? אבץ בטח רע. אין בו צדק. איך הוא יציל? איך הוא יהיה טוב? וואו! תודה רבה! אז אורון, אלדן ואלכסי הולכים לשחק משחק מאוד נחמד שנקרא דיבוב. אז בעצם מה שקורה, אורון שלנו לא יכול לדבר, הוא פותח את הפה ולא יצא לו אף קול. במקום זה הקול שלו זה אלדן פה, הוא ידבר, הוא הקול שלו לכל דבר. אם הוא נחנק, אלדן נחנק בשבילו. אתה מדבר כמה שבא לך, רגיל. אתה הקול של עצמך. נשמע לך סבבה? מעולה. אז בעצם אתה לא מדבר, סבבה? אני רוצה לשמוע אותך אומר אוקיי. אוקיי. מצוין. ומה שאני צריכה כדי שיוכלו להתחיל את הסצנה שלהם, זה איזשהו חפץ, כל חפץ. גלימה. חלילה. גלימה. שמעתי גלימה ומוצא חן בעיני גלימה. זה מילה שלכם גלימה. אורון, אתה בסדר עם זה? מצוין, אלכסי, סבבה? אחלה. תראה, זאת הגלימה. אנחנו יכולים להתעטב בה, שנינו ביחד. וואו, מוטי, תגיד, אתה מוכן לשיעור ראשון של גיבורי העל היום? הנה. כן. איזה יופי, אני באוויר, מוטי תראה אותי, אני באוויר, אני אף, אני אס, אני נשר. I believe I can fly. מוטי, וואו, אני לא מאמין. תביא לי שנייה עמדות, אני גם רוצה. כך תנסה, אבל תיזהר, זה טכניקה מסובכת. תחזיר, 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 אתה לא מוכן, אתה לא בנוי. אתה צריך עם רגש. הנה, צ'ק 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 צ'ק. עכשיו אתה מוכן. עכשיו בוא נעשה את זה ביחד. אתה צריך להיות מתואר. תסתכל עליי, תסתכל עליי, תסתכל עליי. ברור. אתה לא מסתכל עליי? עליי! עליי! פורסים? פורסים? אתה צריך לצעוק איתי חזק. אתה מוכן? אתה מוכן? הרבה! אני רוצה לעוף, בוא ציפור השמיים, לטוס, כמו נשר בלי כנף. אתה צריך להמשיך איתך, בוא ציפור, בלי כנפיים. נשמה,
בבקשה, תסתכל עליי. תסתכל עליי. אתה רואה? לא ידעתי שאתה התחלת להתאמן. אני כבר שנים מתאמן. 1,000 שכיבות צמיחה כל יום. 2 קילומטר כל יום. תסתכל, תסתכל, תסתכל. אנחנו הולכים לשחק משחק שנקרא שיפט. אז החבר'ה גם הולכים לעמוד בצורה של מחומש, כשיש שני אנשים מקדימה. אז שני אנשים שמקדימה, תמיד שני אנשים שמקדימה הולכים לעשות סצנה. לא כמו מה שראיתם קודם, כל פעם שיש זוג אחר של אנשים מקדימה, הם יעשו סצנה אחרת. אם אותם זוג של אנשים היה קודם מקדימה ועכשיו הוא שוב מקדימה, הם הולכים להמשיך את אותו סיפור בתור אותם דמויות מתישהו אחרי. איך עוברים בין הסצנות, תודה, איליה. האנשים שמאחורה יכולים לצעוק שיפט, מספר, ואז ימינה או שמאלה. אז לדוגמה, אם מישהו צועק עכשיו שיפט אחד ימינה. כן. אז הם זזים ימינה לפי אנשים שמקדימה באחד. ואם מישהו צועק שיפט אחד שמאלה. אוקיי, והם יכולים גם לצעוק דברים שהם לא אחד, כמו למשל שיפט ארבע ימינה. אחלה. אז בשביל זה אנחנו צריכים לתת השראה לכל אחד מהזוגות האלה. אז לחבר'ה פה בואו ניתן איזשהו מיקום לא גיאוגרפי. סטודיו. סטודיו. ההשראה שלכם היא סטודיו. שיפט אחד ימינה. בואו ניתן להם איזשהו חפץ. אבוקדו. אבוקדו. שיפט אחד ימינה. בואו ניתן להם מערכת יחסים. לא. אחיות. שיפט אחד ימינה. בואו ניתן להם איזושהי תקופה. ימי הביניים. שיפט אחד ימינה. רגע, מאיפה התחלתי? עוד אחד? לכם כבר יש? אז בואו ניתן לכם משפט לפתיחה. תוריד את זה או שאני יורה. תוריד את זה או שאני יורה. עכשיו, אם כל זה לא היה מספיק מסובך, כל פעם שהם עוברים בין סצנות, השורה הראשונה של הסצנה החדשה צריכה להיות בדיוק כמו השורה האחרונה של הסצנה הקודמת. אז הם עוברים, כל פעם שזוג חוזר קדימה, הוא ממשיך את אותה סצנה מפעם שעברה שהם היו מקדימה, וכל פעם השורה האחרונה צריכה להיות אותו דבר כמו השורה הקודמת. בואו נזכר שנייה בהשראות. מה ההשראה שלכם? תוריד את זה או שאני יורה. שיפט אחד ימינה. ההשראה שלכם? סטודיו. סטודיו. שיפט אחד ימינה. אבוקר. שיפט אחד ימינה. אחיות. שיפט אחד ימינה. ימי הביניים. שיפט אחד ימינה. מה? צור. אוקיי. תוריד את זה או שאני יורה. לא נעים לי כל הסיפור הזה פה. תקשיב, אני לא משלם לך סתם. אתה לא משלם לי מספיק. תראה, אנחנו דיברנו על זה. אם אתה רוצה להרוויח יותר כסף מותקה קטן, אתה צריך להוריד את המכנסיים. ברוך הבא. אם אתה רוצה להרוויח, אתה צריך להוריד מכנסיים. טוב, נו, בסדר. בסטודיו בוריס, אם אתה רוצה להצליח. אתה צריך לדעת לשיר בלי מכנסיים. אתה צריך להסתכל על הקהל. לשלוף אותו. להגיד, כוס אומו. כוס אומו. אתה צריך לשלוף אותו. להגיד, כוס אומו. ולחלף את האבוקדו. ככה, ככה מתייחסים לאבוקדו. כן, כולם. בזונות. שף, מה אחרי זה? זה זונות. הייתה הגעתי לשם עוד פעם. תמיד נחשבתי בשלב הזה. תמיד נחשבתי לזה.
כן, גם אני. אותו גנים. זה כל השפטים, בצונה הזאת, בצונה עם הזאת. אל תפרי על סבתא ככה! אתה יודע, תתחל את נחמן. זה כישרון. יש לך את הגנים של אבא קצת, עם הקללות. אבל גם את קיללת. שיפט אחד ימינה. אבל גם את קיללת! כן! אני קיללתי! ואני שומעי על זה! אני נראית לך מכשפה, מה זה פה? אחד שמאל, אחד ימינה. אני נראה לך מכשפה, מה זה פה? צודק! אתה לא מספיק שומן כדי להיות מכשפה. גם בזה אתה לא מוצלח. אני לא... בן זונה! גם בזה אתה לא מוצלח. ממש שלום. איך הגעת אליי בכלל? אבוקדו קדוש. זה קדוש זה. תביא לי רום. שיפטיים שמאלה. תביא לראות. בסדר, הנה החוזה שלך. אתה רואה כאן רשום אתה שלי? שיפט אחד ימינה. כאן רשום אתה שלי. למה חרטת את זה עליי? תרים את המכנסיים. שיפט חמש ימינה! תרים את המכנסיים! איזה שורה שלי! עכשיו תקשיב, כשאתה בסטודיו בורס, אתה צריך לדעת לעשות רע. שלוש מולה. אני יודעת לעשות רע! אני מנסה! יו, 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 מה דה פאקאוט? יו, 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 אוקיי, אני אשתת לך לאביגיל וליאור. אביגיל וליאור הולכים לעשות סצנה שמדי פעם, אם אתם זוכרים, אז לפני המופע אתם כתבתם פתקים, כל מיני שורות מוזרות וזה דברים הזויים, אז הם הולכים להשתמש בזה במהלך הסצנה. מדי פעם הם ישלפו פתק, יקראו מה כתוב בו וינסו לראות מה לעזאזל קורה עם זה ואיך זה מסתדר. וכדי שהם יוכלו להתחיל, מה שהם צריכים זה איזשהו חפץ שנכנס לכיס, משהו כזה. פנס כיס. זה מה נכנס? אמור להיכנס לכיס. זה השראה שלך מפנס כיס. תשתמשו. מאמי, אתה שמח לראות אותי? לא, יקירתי, יש לי הפתעה בשבילנו. חשבתי שאני ואת נצא להרפתקה. וואו. נטלי, זה עדיין. נצא להרפתקה. וואו, זה עושה אור! וואו, מאמי, זה רומנטי. אני לא שכחתי מה אמרת לי. אני זוכר אז, ביום הכרנו. את הסתכלת עליי, ואמר, עוד לא עבדה תקוותנו. משה. יאללה, שאתה זוכר את זה. וואי, זה הלילה הכי רומנטי בחיים שלי, אתה זוכר שהיינו ככה במסעדה. ואז אימא שלי התקשרה ואמרה לי את הדבר שאני לא אשכח בחיים. זה כמעט טעים כמו אוזני המן. אני רואה שרק תמיד עם הביקורת הזו. אי אפשר לעצות אותה. אי אפשר. אבל לא, אבל זה מחמאה טובה שהיא אומרת את זה, זה לא... אתה יודע מה זה אוזני המן בשבילה? אני יודע מה זה אוזני המן. אני הייתי בכיתה, אני זוכר את המורה אומר זה, אשכי טלטנים נידחים. אני הרכיב העיקרי שם ואני זוכר. אני זוכרת שהוא אמר את זה. כן, וואי, זה היה... היום הראשון שנפגשנו. היום הראשון. את זוכרת שם מה הבטחנו זו לזו. אני זוכרת. יש לי את זה בכתב. תמיד זה רשמי, תמיד זה רשמי. שיקוט. שוויון, זה מה שהיה חשוב לנו, שוויון. כן. ואנחנו עכשיו הולכים לטייל. מחכה לנו בחוץ הקטעי, יש מונית. אני אמרתי לו, נהג,
שיזכור. למה נהג? אמרנו שוויון. שוויון. נגד. זה השפה. אומרים, הוא יודע טוב מאוד שצריך להגיד לנו משפטים מצחיקים, מצחיקים הם מצרח נדיר בימינו. אז אנחנו צריכים לעשות משפטים מצחיקים. טוב, טוב. יש לי רעיון עם המחשבה שלי, ועם הפנס כיס שהבאת לי היום, יש רק דבר אחד לעשות. נכון. רק דבר אחד. נכון. ולמדתי אותו אתמול בקורס שלי ליוגה. יוגה? המדריכה שלי אמרה אותו. עגבניות או לא להיות? אני לא יודע איך אני מרגיש לגבי זה. תודה רבה! אתם לא צריכים לדבר בכלל, רק לזרום איתנו קצת, לעשות שטויות קצת, בלי לדבר. מתנדב בקהל, כן, כן, בואו. דניאל, אוקיי. אז ערן וליאור הולכים לעשות סצנה. במהלך הסצנה הזאת, בניגוד לאיך שאנחנו עושים בדרך כלל, רואים פרוב שהחפצים הם פנטומים, עכשיו דניאל ויאר הולכים להיות החפצים שאתם משתמשים בהם. אוקיי? איזה קוצפנים. פשוט בסך הכל אנחנו מחפיצים את המתנדב שלנו מהקהל והכל בסדר. בואו ניתן להם השראה למיקום. איפה הם נמצאים? חוף הים. מרפאה. חוף הים, מרפאה. אוקיי, רגע, לפני זה אולי כדי שזה יהיה ברור. נניח שערן רוצה לשים כתר, אז איך זה הולך? משהו כזה. אז אנחנו שמענו מרפאה, לא היה לנו מרפאה היום, נכון? זאת הייתה מרפאה. אמרתי לך לא לשחק עם מספריים. אמרתי לך, עכשיו תראה מה קורה לנו. תראה את המספריים גם תקועות לי ביד, תראה את זה. טוב, נו. די! סמרצי פלסטר, מהר! כמו חדש. אתה הילד הכי נזק שהולדתי, וזה אומר הרבה. נשמע כמה ילדים יש לך. או, תפתח את אלבום המשפחה, תראה. איפה אלבום המשפחה? הבאתי אותו בתיק חירום, הוא תמיד בתיק חירום. תפתח את התיק? אה, נכון. יפה, הכל צריך להסביר לו. בוא נראה. לספור, אתה יודע לספור? מה זה אבא, היו לך עבדים? אנחנו אמרנו... מי זאתי? מי זאתי? מי זה? מי זה? הם כולם באו איתנו. הנה, תסתכל, שים את המשקפיים. אתה לא רואה עד לשם. רגע. יפה. שם, הנה, באוטו, זה דודה ודוד. יפה. לא משנה. טוב. בסדר, תשאר עם המשקפיים, יותר יפה לך ככה. בסדר. אני צריך כובע, רגע, שנייה. שוב, אתה עם הצרות שאתה רוצה נותק? בטח. יש כאן בדיוק מכונה, הנה שם. יש שם מכונה. תביא לי, אבא. תחפש, ויש כסף על הרצפה, אולי אתה נמצא איזה משהו לשים במכונה, אני לא יודע. היי, 100 שקל! לא יודע אם אפשר להציב את זה במכונה, בואי נגדת פה על איזה משהו. 100 שקל? זה ישן אבל, זה שווה 10 אגורות. אתה יודע כלכלה בעיניי. בואי נבחר מוצר, מה זה? תראה מה יוצא, תראה, זה נפל על הרצפה, באמת. באמת, תראי. לא בא לך יותר. לא בא לך, אז תביא לו עוד אחד, תביא לו עוד אחד משם, למה לא? טוב, בסדר. לא, מה זה בחידה, תראה. אוקיי, חכה. כן. זה המשחק הבא שלנו, אני צריכה את אלדן ואיתי, איתי. איתי ואלדן הולכים לשחק משחק מאוד פשוט שנקרא בחירה חדשה. הם יעשו סצנה, מדי פעם הם יגידו משהו שלא מוצא חן בעיניי ואני אגיד להם להחליף אותו. למשל, איתי, מה אכלת על ארוחת בוקר? כלום. חביתה. ביצת עין.
מצאת עין עם קצת עוד חביתה מעל. מצאת עין עם עוד חביתה מעל, וגם שמתי פרוסות של גבינה צהובה. סטייק? אז ככה זה הולך לעבוד, ואני צריכה בבקשה מקצוע. שף. אני אומר לך, פאולו, הסוד לאומלט מעולה זה להביא את הצרפתי שלנו, רוברט. אתה לא תגיד לי להביא לפה את הצרפתי שלנו במסעדה איטלקית? מה לעשות, פאולו, אנחנו איטלקים יודעים מה אנחנו יודעים, פיצה, פסטה, ספגטי. וזהו! מה, הוא צריך לאכול בו למרות עם פסטה ספגטי? אני מסכים איתך, פאולו, אבל אז באו האמריקאים האלו ובאו ואמרו אנחנו רוצים צ'יזברגר! מה זה בשר עם גבינה? מי עושה דבר כזה? אני לא אמרתי. אנחנו עושים זה בולונז זה. בולונז זה אף, מה אנחנו צריכים לאכול כזה צ'יזבורגר? בוא נחליף את זה בצ'יזבורגר, יאללה. זה מה ההבדל בין בורגר לפסטה? זה כמו פיצות ככה עם המבורגר באמצע. אנחנו יכולים לעשות את זה. זה קצת שונה, אולי אנחנו צריכים להביא אמריקנו. נביא אמריקנו, נעשה אספרסו. לא, קפה של אין חלה, פאולו, אני לא יכול עם זה, סליחה. ניסיתי לזרום איתך, פאולו, אין קפה של אמריקאים, זה הורג אותי, פאולו. תקשיב לי טוב, אינטולינו. אנחנו לא יכולים להביא לנו אמריקנו למסעדה איטלקיאנו. פאולו! נמשיך עם הפסטות שלנו, כמו שעשינו פעם. פאולו, נמשיך עם הפסטות שלנו, נשים קצת בזיליקום ונשים קצת שלי. ונוסיף קצת אצבעות של בני אדם, כמו במתכון הסודי שהרגלנו. טוב, אין מה לעשות, לא נעשה פסטה, נעשה פיצה עם פסטה, נשים על זה את הספגטי. פאולו, אין מה לעשות, אני לא יכול לבשל יותר, אני רוצה להיות חשפן. תקשיב, אין טרינו, אני ישר דרך את האמנים. פאולו, אמר, תראה, אני חשפן, זה בעניינים שלנו, אנחנו נתנגיד פאולו. בן טרינו, אתה מפיל מלא צערות לאוכל, ובגלל את הסיף. אורן, טרינו, אתה עושה את זה ממש טוב. זה לא מה, נשאיר אותך בכניסה. פאולו, שים 5 יורו, תקבל את הפינוק המיוחד. לא, אתה יודע מה, אני חצי לה אותנו, יו. פאולו, מגיעת רק 5 יורו, מה זה, זה פחות מפיצה. פאולו, מה זה רק 5 יורו? זה לא כאילו אני מאפיונר מנפולי. פאולו, מה זה כולה 5 יורו? זה לא כאילו אני אפיפיון שמנסה לתפוס אותך חוטא. פאולו, מה זה כולה 100 יורו, 5,000 יורו, בלי להגזים, אני רק רוצה כסף, אני שף, אנחנו אין לנו כסף, פאולו, אנחנו איטלקים. מה זה אין לנו כסף? אני שם לך מלא דינרו בצלחת כל פעם. עכשיו הבנתי למה זה כל כך מגעיל, פאולו, חשבתי שזה ספגטי מיוחד. שוב, פעם אתה אוכל את הבריאות שאני משאיר לכמה צלחת. בחירה חדשה. איך בדיוק אתה חושב שאני אמור לשלם לך? בחירה חדשה. לא נשלם לך יותר, אתה בבחינם. וואו, אתה בחירת, אני עושה לך פה הורה, זה ישראלי, זה מגניב, תראה איזה פאולו. מה ישראלי, ונטלינו, מה ישראלי? אני אומר לך, אנחנו מסעדה איטלקית. פאולו, אני יהודי. לא. בחירה חדשה. סי. בחירה חדשה. אוקיי! בבקשה! צריך להרוג את כולכם! אני תמיד ידעתי את זה, היה לי זכות שכבר ראיתי את הנגנים שלך כתוב. ותודה רבה לאיתי ואלדן, ועכשיו אני צריכה בבקשה את... אביגיל, יוחאי, איקי, אתה חוזר לפה, דניאל, נפתיה, אייל, נופר ואורון. השירים הישירים שלנו פה הולכים לעשות לכם רצף של סצנות שהם הולכים לעשות בהשראת מילה שלכם שמהם הם יצאו לסיפורים. זאת אומרת, אתם תיתנו להם מילה, זה יוציא אותם לרצף של סיפורים שקרו להם באמת, אסור להם לשקר באמת, הם צריכים לספר את כל האמת על פה על הבמה, ומתוך הסיפורים האלה הם הולכים לעשות רצף של סצנות שאנחנו לא באמת הולכים לדעת מה יקרה ואיך זה ייגמר. אני גם לא יודעת עדיין איך זה יתחיל. ומה שאני צריכה מכם זה מילה, כל מילה. משחה. קרמבו. אופניים, משחה. קרמבו, בא לי קרמבו. אז בשורה שלכם זה קרמבו.
אנחנו שם. כן. אז הסיפור שלי מתחיל ככה. פעם הייתי במפעל לעטיפת קרמו, והייתי בטוח, באמת, לא יודע מה איתכם, אבל כשאני הייתי קטן הייתי בטוח שזה מכונה עוטפת אותם. מסתבר שזה בני אדם, כי עוד לא המציאו מכונה מספיק עדינה, שאתה עטוף קרמבויים. עברתי דירה, ניסיתי להחליף את החשבון חשמל שיהיה על שמי. אז אני בטלפון עם בחורה, והיא שואלת אותי, אוקיי, מה קריאת מונה? אני כזה, אתם תגידו לי, למה זה עבודה שלכם? למה אני אמור לדעת את זה? היא אומרת, לא, אני חייבת את זה, תלך הביתה, תקרא את המונה. לפי מה אתם שולחים לי את החשבונות? אם יש בן אדם, בסדר שיש בן אדם שבא, עובר בבתים, קורא, רושם, ולפי זה זה החשבונות. 120. אני אחד החרטות הגדולות שלי באמת בחיים, שפעם הייתי עייף, ואיזה, יצא גם פעמים שאיזה ילד מתקשר אליי, שלום אפשר לקבל את עידו. עכשיו אני אסביר לו, לא, זה לא טלפון של עידו, הוא במספר וזה. ואז הייתי עייף, התקשר אליי בשישי בבוקר, ואני עולה טלפון, שלום אפשר לקבל את עידו? והתחלתי לצרוק עליו ולשטוף אותו בחיים שלו, ועד היום אני חושב שנוצר איזה רוצח סדרתי מהשיחה הזאת. אני מקווה שלא. אוקיי, אז בעבודה יש לי טלפון שכל פעם מתקשרים ושואלים נחום, נחום, אבל אני לא נחום. ואז כזה, הופה, כבר שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע שלום נחום. ואז אני אומר, יאללה, נזרום איתם, כן, אני נחום. טוב, אתה צריך להגיע לבית משפט, יש איזה תזכיר, משהו כזה. לא, אני באמת לא נחום. לא, בסדר, אתה צוחק עליי, נכון? לא, אני לא צוחק עליך, אני לא נחום. טוב, נחום, תבוא ביום חמישי, אבל אני לא נחום. את יודעת מה? אוקיי, סבבה, אני לא יכול, אני בכלא ביום שישי. טוב, שימון, לפני שאנחנו מוצאים אותך להורג על אגס אלר, על הרג של 27 אנשים, תגיד לך מילים אחרונות. אני לא שימון! מה אתה לא שימון? באמת, אני אמרתי בצחוק, זה היה בדיחה, אני לא שימון, ואימא שלי. רגע. אז שעברנו שם ברחובות וצעקנו שימון! ואני איתה. מה זה היה? סתם, זה צחוק, אימא! הייתי עם חברה שלי, אמרתי, בואי, אני אצחיק אותה. רגע, ואז בבית משפט, כשהשופט אמר, שימון, תעמוד על הרגליים. מה זה היה? לא יודע, כבר זרמתי עם זה שאני שימון, אבל סתם, זה צחוק, כאילו, מה? מצחיק, לא? רגע. שימון, תעמוד על הרגליים. מה אתה צוחק? יאגע, אני אבחן את הפאנצ'ליין. יוסי, בוא הנה. למה הכיסא לא מחובר? סליחה, טעות שלי. זה בכלל לא יוסי, אני מכיר את יוסי. ממי, שמתי את בוטן במכונה שמפעילה תינוקות. בסדר? כן, בסדר, אין בעיה, זה גם עושה קרקי. זה עשה רעש מוזר, וזגחה, אני לא... זה בסדר, נכון? אתה מרבל ככה את התינוק, וכל הקרקי יוצא, ואז מחליף את החתול, וכן ככה... זה בסדר, אני אבא טוב בינתיים, עד עכשיו, נכון? אתה חרא, אבל זה בסדר, סוף סוף עשית משהו טוב. חרא זה טוב בסקאלה שלנו, נכון? חרא זה בדיוק מה שאנחנו צריכים שייצא. אין מה לעשות, עוד לא המציאו מכונה שיכולה לזרוק קרקי. אולי ככה, יש לך מחדד? מחדד אוטומטי, לא יודע. פשוט, לזרוק לפח. לא לתינוק! תשע חודש עבדנו על זה. אתה עבד על זה. אני עבדתי, קשה, אתם רואים את... לא משנה, תזרוק פה לפח! עכשיו תראי מה עשית. לפח, לא ברצפה. טוב, תמיד היה. אבל אני... אז על מה אני יושב כאן, אתה שואל? אני אספר לך. אני רוצח סדרתי, או לפחות ככה זה היה. הכל התחיל פעם כשקיבלתי שיחת טלפון. אני התקשרתי למישהו, ואמרתי, נחום! ומישהו עבד עליי, מתפלק לי הג'ננה.
ואז אני רוצח סדרתי. על מה אתה יושב כאן? מסתבר שאם אתה חולה באדום לבן, אתה חולה לך במתקרת, עם הרוצים הכי גרועים. אני לא עשיתי כלום! לא היה מקום חניה אחר! בואנה, זה נשמע... לא היה מקום חניה אחר! נשמע לי הוגן בסך הכל. כן, זה מה שהשופט אמר. טוב. איציק, נכון? תשמע, אני דן אותך פה על רצח של 20 אנשים. אני לא נעים לי באמת, זה קצת בושה למערכת המשפט הישראלית, אבל אני הולך לשים אותך בכלא עם עברייני תנועה. עברייני תנועה. לא היה מקום אחר. טוב, תקשיב, איציק. הנה, תראה אותו. תראה אותו! אתם חושבים שלכם יש בעיה? כן! אני פתרתי שיעורי בית לבד! אתה פתרת שיעורי בית לבד, אין לך בושה? אתה לא בן אדם! אתה לא בן אדם! לא רציתי לתת לאף אחד לעתיד! תן לי לתת! איזה? יוסי, אתה נידון ל-20 שנות מאסר על פשעים נגד הפקטור. האם תנסי לי, נטלי? ככה? ככה? אני סוזן! נטה סוזן? לא, פשוט סוזן! מי זאת נטלי בכלל? מאמי, אז מה אם הוא קרא לך מה שהיה לא נכון, את הסתכלת במראה? תגידי לי, מה הדבר הזה את חושבת שתמצא מישהו אחר? טוב, אתה יודע מה? אני יכולה להיות נטלי. בסדר. הבאתי כפס... מה, את מקשיבה לאמא שלך, היא לא יודעת כלום! את שבא... לא, טוב, מישהו אחר! את הבחורה הכי טובה בעולם! כן, אבא. את הבחורה הכי טובה בעולם! אל תלכי לכל זבל שמציע לך טבעת. זה שווה כמה משכורות? קראת לי זבל? לא, קראתי כמה משכורות. קראת לי זבל עכשיו? כן, אבל כמה משכורות תענה קודם. אני בחורה יקרה. תשמע, אני יודע שאתה רוצה שהיא תישאר בתולה לנצח. אבל כאילו, אתה ממש משפיע עליה לרעה עם כל הדברים האלה. אני משפיע עליה ו... את... ולכן אני חושבת שאבא שלי צדק, כי הוא גידל אותי להיות בן אדם חזק, להיות אישה אינדיבידואלית. חזקה. מה צדק? בחמש שנים אנחנו ביחד לא שכרנו פעם אחת. אבל ממש בא לי, אנחנו ביחד כבר שנתיים וחצי, זה כבר מתקדם, הוא לוחץ עליי, וחשבתי אולי... אתה יודע מתי תבין מה עשיתם את זה, נו? אנחנו עשינו את זה בחושך, בלי לראות אחד את השני. בלי לגעת אחד בשני. בלי. למה את חושבת שיצאת ככה? אנחנו לא... אחי, הילדה מתיור שנתי, אני אכבד את האור ואביא את המלונית. את רוצה להגיד לי שעכשיו את רוצה לכבות את האור? יש לי מלונית. מה את רוצה להרוג אותי? בסדר, אני, שנייה, אני אסגור פה גם את החלון, יש איזה שרביב או מאב, לא רוצה להתחכות. אז מה? קרמבוים, אה? כן. ככה זה אמרתי להם כשעליתי לאט שאני דוקטור לקרמבוים. זה כולל. תסיעה, תורה, לא מקובל טוב הוגיה. תביא. לזרוק! לא, יש לו צהבת. זה הכי גרוע. זה קרם בו בטעם לימון. זה הכי גרוע, זה בדיוק מה שאמרתי. אוי, מנסים להרוג אותנו פה. לא אותנו, את הלקוחות. תביא.
בו זה. אבל נראה לי שלימון זה לא האתר שלי. מה, סינכרון? אבל לימון זה הכי טעם. זה כאילו, זה לא שוקולד כי זה בנאלי, וזה לא וניל כי זה בנאלי, וזה לא מוקה כי זה בנאלי, זה לימון. זה כאילו, הילד הלא רצוי. תקווה, את יודעת שאני אוהב אותך. אבל בנאלי לפעמים זה מילה אחרת לטוב. כמו שאוונגרדי זה מילה אחרת לרע. תקווה. עמוק, נכון? זה מה שאמרו לי בפרס נובל שקיבלתי. בספרות. טוב, תלמידים, היום נלמד את כל המילים נדפות למילה רע. אחד, זה איש קוקה. איש קוקה, אוקיי, אוקיי. שתיים, זה אספקלריה. אספקלריה, אוקיי, אוקיי. שלוש, זה הזדרכת. כולם יש לנו פסיכומטר. אני לא מבין איך זה. אני לימדתי אותם כמו שצריך. את עובדת עם הכרטיסיות? עם הכרטיסיות, כן, של המונופול. אוקיי. קצר, עוד עכשיו המשחק הזה הולך. שניים מאיתנו הולכים להישאר פה מקדימה, להתחיל פה מקדימה, באיזושהי פוזיציה התחלתית, והם הולכים להתחיל סצנה מהפוזיציה הזאת. כל פעם שמישהו אחר ירצה, הוא יצעק להם פריז, ואז הם יצטרכו לעצור, ואנחנו נתחיל סצנה אחרת בדיוק מאותה פוזיציה שהם עצרו בה. אולי נדגים. כן. אוקיי, אז נניח שיש שני אנשים, ואנחנו עושים איזושהי סצנה, ומישהו צועק לנו פריז. אז אנחנו פשוט עוצרות ככה, מחליפים אחד מאיתנו ומתחילים סצנה אחרת בדיוק מאותו מקום. טוב, אז בואו תתחילו אתם שתכנס את הסצנה, למה לא? בואו שתכנס, שנייה רק תעמידו אותם באיזשהו מיקום התחלתי ככה, אז תזיזו אותם שנייה רק למיקום התחלתי ככה. את צריכה שתסתכלי עליי שאני עושה פתוחת נר בשבילך. פריז! תן לה רגע. ככה עושים כושר. אני מרגישה שאת לא בכושר. פריז! אני גואל אותך מזה. ואני כותב את הבננות! טכניקת האיגור שלך היא כלום לעומת טכניקת הקמטן שלי. אבל אני נותן את האיגרופים למעלה, אין לך סיכוי להתחמק מזה. אני עושה מה שקמטן עושה. וואו, אתה כל כך עתיך בתור סופרמן. אני אוהב את הגלימה בעיקר של זה. עכשיו נרקוד אנקונדה. אנקונדה. קלטת? זה קליט. תשמע, ברגע שלי נתקע משהו. אוי לא! אני יכול להסיף. והטכניקת חתירה נכונה! סבתא, מה רק מהשקל? מה רק מהשקל? זה לא עוד כסף! פריז! אתה בטוח שככה עושים את זה? ברור, מה? כן, באמת. זומבים!
כל לילה את הולכת מתוך שינה? בואי, טיול. אני נוהגת. אנחנו רוצים להודות שוב ללשכת דיקן הסטודנטים שנותנים לנו ולרכזים של אסת, רכז מועדונים ורכז חוגים שנותנים לנו פה את המקום והפלטפורמה לעשות גם את ההופעות וגם את המפגשים הקבועים שיש לנו כבר שנתיים. בשבוע הבא מתחיל הרצף הבא של המפגשים, כולל מפגש מתחילים שיהיה בימי שני בשעה 8, פה במקק, פתוח לכולם, חינם, אייל ויוחאי פה הולכים להעביר את המפגשים. זה כיף, זה מגניב, ובחוץ זה עולה כל כך הרבה יותר, אתם לא מבינים. כאילו פה זה בחינם. לגמרי. זה לא שאנחנו מתחננים שתבואו. אבל זה כן. יש לנו מספיק אנשים. כאילו באמת, אם אני יכולה, גם אתם יכולים. כן, באמת כל אחד יכול לעשות את זה. טוב, אז תודה רבה לכולם, בואו נעשה. רגע. ותצטרפו גם לדף של האימפרוב טכניון בפייסבוק, יש שם את כל העדכונים לגבי המפגשים, הופעות, כל מיני דברים אחרים כיפים, ועכשיו אפשר. תודה! גל.